זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. שלום, ארי גלר. שלום, יער הזרם. מה נשמע? בסדר, חוץ מזה שאת לקחת לך פה את תפקיד היפה עם הפרח הזה למעלה, ואילצת אותי ללבוש את הכובע. נגיד שאנחנו באווירת פורים. פורים, נכון. ותהיה גם לנו עוד קצת פורים בהמשך. ונעשה קצת שמח, אומנם לא מתחפשים, אבל ילדים התחפשו, אז זרמנו איתם, ויפה לך הלוק של המחשפה, אני חייבת להגיד. כן, לא הייתי סגור על זה, מה זה עד עכשיו, אז הנה, לפחות אני יודע. לאלן מחשפה. טוב, תשמע, יש המון עניינים פוליטיים, מיד נראה גם נתניהו היום בישיבת סיעה, צריך להגיד די מיוחדת במרפסת שם בכנסת, דברים שנאמרו שם, הוא מעריך שיהיו 40, הוא ככה אומר, בסקרים שלנו אנחנו גם נגיע, יכולים להגיע ל-40 מנדטים בסקרים, לפי הסקרים שלהם, ובכלל מדבר שם על בנט ושר. אני חושבת שהסיפור הגדול זה האמירה של בנט היום. בנט אומר, אני לא יישב בממשלת שמאל ואני לא יישב תחת לפיד כראש ממשלה. תראי, מבחינת בנט, זאת אומרת, הוא עדיין שומר לעצמו מה שנקרא את הקלפים, ומשאיר את האופציה של נתניהו עדיין בתוך הסיפור, אבל זאת אומרת, מה שנקרא, סוגר את האופציה של יאיר לפיד, וכן, זאת אומרת, אבל גם משאיר את האופציה, מה שנקרא, את האופציה שהכרנו שהוא יעמוד, או הוא וגדעון סער, או לא משנה איך שהוא יעשו את הרוטציה של הממשלה החלופית של השמאל. בסדר, בנט, האמת שהוא בינתיים מקדרר יפה בתוך המצב הכמעט בלתי אפשרי הזה שהוא נמצא בו, והוא איכשהו מצליח ללכת בין הטיפות, מעניין איך זה יחזיק עד הסוף. תראה, בערכה שלי, כשבנט אומר דבר כזה, אני לא יישב תחת לפיד, זה לא אומר שהוא לא יישב עם לפיד. כלומר, כשאני מסתכלת על, אני מסתכלת על מה לא נאמר במשפט הזה, זה שכן יש אופציה שבנט יישב עם לפיד, ובכלל אני לא מורידה מכלל אפשרות את הדבר הזה. כלומר, מבחינתי, יש איזושהי קונסטלציה בסוף, בסופו של דבר, שבשביל להפיל את נתניהו, הם ירכיבו איזושהי קונסטלציה של ממשלה. כולם ביחד, ימין, שמאל, זה לא רלוונטי, כדי שנתניהו לא יהיה בראש ממשלה, ואחרי זה יכולים אחרי חודשיים לבוא ולפזר את הקואליציה ולצאת לבחירות נוספות, ומה שנקרא הדרך פנויה והמהלך הזה. אני לא מורידה את זה מכלל אפשרות. אני חייבת להגיד לך, אני לא מורידה את זה מכלל אפשרות, כי יש פה מטרת על, יש פה מחנה, שאנחנו רואים, היום, אתה יודע, כשהימין אמר, יש רק לו ביבי, אז לגלגו. אבל היום זה מה שנקרא על השולחן. כולם אומרים, יש פה מחנה כן ביבי ומחנה רק לו ביבי, וזה משחק את המשחק הרגע. אבל אני חושב שאני מסכים עם דברייך, ורק לחדד עליהן, שאני חושב שמה שקרה בין הפעם בין הפעמים הקודמות לפעם הזאת, זה שהפעם אין ראש מחנה לרק לו ביבי. מה שהיה בפעמים הקודמות. וכאן אנחנו רואים גם את נפתלי בנט, ואפילו גם את גדעון סער, שכאילו אומר שהוא מתיימר להחליף את ראש מחנה רק לא ביבי, שהוא רוצה לעמוד ברשות, ולא בדיוק מוכן לתת ליאיר, וכנל נפתלי וכנל זה. לכן מהבחינה הזו, אני חושב שנתניהו יכול להיות שבע רצון ביחס לפעמים הקודמות, שכרגע אין מנהיג שם למחנה הזה, ויש איזושהי נקודת הנחה, את יודעת שבסוף ההגו שם יסייע לנתניהו ככה לצלוח את זה. כל אחד רוצה להיות ראש ממשלה. נכון. ואני רואה את הסקרים. ולפחות ארבעה שם יש. כן, אתמול בהתאמה לראשות ממשלה, גדעון סער עומד על 15%, בהתאמה לראשות ממשלה, ובנט על 13%. אז איך השניים האלה יושבים באולפנים ואומרים, אני אהיה ראש ממשלה, עזוב את זה שהמנדטים לא מסתדרים, גם את הלגיטימציה הציבורית אין להם. אתה יודע, מערכת הבחירות הזאת, כל האמירות האלה, זה על גבול הפתטי, באמת, במקום שהמראיינים יבואו ויגידו להם, חבר'ה, זה פתטי, זה לא הגיוני מה שאתם אומרים. הם משחקים איתם את המשחק הזה, ואתה יודע, התקשורת היא חלק פעיל בתוך המשחק הפוליטי. אגב, גם מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה, משחק את המשחק הזה, אתמול משחרר איזושהי, דרך דובריו בתקשורת, משחרר איזושהי אמירה שהוא הולך, הוא יפנה לבג"ץ ויגיד שנתניהו מבזה את בית המשפט. הוא עושה את זה יום לאחר שהשופטים אמרו שנפל גם בהתנהלתו של מנדלבליט, עסקנו בזה אתמול ארוכות. כלומר, הוא כל פעם, אתה יודע, הוא משחק את המשחק הפוליטי, הוא מבין שהוא נפל במקום אחד, אז הוא ישר רוצה להחזיר את האש כלפי נתניהו. זה כל כך בולט, זה כל כך נראה על העין. ומה אני אגיד לך, הציבור קולט את הדברים האלה, זה לא פעם שהמערכת המשפט הייתה יכולה לשחק איתנו, והיינו יושבים ואומרים, אוקיי, יש פה, לא, זה מגוחך, וזה גם מעשים כל כך שפלים של מערכת המשפט, שפשוט
דרסה את המערכת הפוליטית לחלוטין. וכאן השאלה, בסוף עם הימין, שכמו שאת אומרת, הולך ומבין יותר ויותר את העובדה הזאת שבתי המשפט או מערכת המשפט מנהלת את המדיניות הישראלית, באמת יצא להצביע בהמונה וישנה את המאזן הזה, יאפשר את שינוי המאזן הזה. שלום להלל ביטון רוזן. שלום, שלום, פורים שמח. אתה בלי מסכה, יקירנו. אני... בלי מסכה ובלי כובע גם. אני חוגג את פורים ביום ראשון, אנחנו ירושלמים. טוב, יש לנו הרבה עדכונים שלך, אני רוצה להראות קטע בכל זאת של ראש הממשלה נתניהו היום בישיבת עשייה בכנסת, בואו נראה קודם את הדברים. גדעון ובנט, אלה כל הזמן מתחפשים. כל הזמן. הם אומרים, אנחנו לא נשים לפיד. הם עוברים מאולפן לאולפן, אנחנו לא נשב עם לפיד, לפיד לא יהיה אצלנו, הוא לא יהיה ראש ממשלה. שואלים אותם, מה אתה אומר על מזג אוויר? אנחנו לא נשב עם לפיד. בערב... מה יש לך להגיד על המצב הביטחוני? אנחנו לא נשב עם לפיד. הם מוכרחים להכחיש את זה, ואתם יודעים למה? הם לא יכולים בלי לפיד. אין להם דרך להרכיב ממשלה בלי שתהיה ממשלת לפיד, ממשלת שמאל בראשות לפיד, או על מלא מלא, או על חלקי. תביא לי, אתם רוצים מוכחה? לוח, אפשר לקבל לוח? תן לפי הסקרים עכשיו. לא, 13, 14. אני תמיד נותן לארג'. אתם זוכרים את זה? 14. בנט, לארג', 11. ביחד כמה? 25 מנדטים. איך הם יקימו ממשלה? כדי להקים ממשלה, הם חייבים את לפיד. לפיד, 18, נכון? ועדיין הם לא יכולים להקים ממשלה. כמה זה ביחד? 43. מאיפה הם יקבלו אותם? הם חייבים לקבל, ליברמן נותן להם עוד 6, 49. הם צריכים גם את מרץ, עבודה, צריכים את כל השמאל, אין להם דרך לעשות את זה. הם חייבים את לפיד, או כראש ממשלה מלא, או ראש ממשלה ברוטציה, כל השאר זה בלוף. כשהם אומרים, אנחנו לא נלך עם לפיד, אנחנו לא נשב עם לפיד, לפיד לא יהיה אצלנו ראש ממשלה, הם פשוט משקרים. בבחירות האלה בסוף השאלה, מי יהיה ראש ממשלה? אני יחד איתכם, או יאיר לפיד יחד עם יתר השמאל? טוב, אלה הדברים. הלל, זה קצת, נתניהו משנה את הטכניקה שלו, נכון? אנחנו רגילים לנתניהו שאומר, שוב, זה כנראה ישתנה לקראת הבחירות, חצו להצביע, אין מספיק וכו', אבל עכשיו הוא אומר... הליכוד יכול להביא 40 מנדטים, והסקרים הפנימיים שלנו הרבה יותר גבוהים. תראה, אני לא אוהב את הקמפיין של הליכוד, הוא עושה את אותו קמפיין כמו במועד ג', שזה היה או ממשלה שלי, או ממשלה של גנץ עם בתמיכת המשותפת, ועודה, הפעם זה אני, או לפיד. או לפיד, לא, זה לא עבד. למה? 35 מנדטים. לא, הממשלה שקמה, הממשלה גרועה, ולא היה לנו אז, זה היה 59 אחרי שאורלי לוי עברה, לא היה 61 לימין. הפעם אפשר להביא 61 לימין, ואני חושב שהדרך לעשות את זה, שהליכוד באמת תביא עוד מנדטים, ואולי הציונות הדתית תצליח להגיע לאזור ה-67, זה אם באמת יהיה כאן קמפיין שהוא מאדיר הצלחות, מאדיר הישגים. מה, הוא מדבר על החיסונים, הוא מדבר על החיסונים, הוא מדבר על החיסונים, הוא מדבר על הסכמי השלום. אתה יודע, אני מרגישה, נתניהו מנהל קמפיין פוזיטיב, אף אחד לא מדבר על זה. איך שהוא מתחיל טיפה עם הנגטיב, כולם משתוללים. רוב הקמפיין של נתניהו זה פוזיטיב. נתניהו הולך לפלאפל ומחלק ומחיר פלאפל לאנשים. נתניהו הולך ומסתובב במקומות. נתניהו הולך לרמת הגולן. אני זוכר את הלוח הזה עם הטוש ועט מבנייני האומה, ואני חושב שבסופו של דבר ההחלטה שנתניהו ינהל את הקמפיין, נתניהו יוביל את הקמפיין, ולהשתיק עוד 40 בערך אחרים אחריו, הוא לא נכון, אבל בסופו של יום אי אפשר להתווכח עם מבחן התוצאה. נתניהו זה המותג. לא, ברור שהוא צריך לעמוד בראש הקמפיין. אבל אני אומר, מבחינת להביא צוות של אסטרטגיים וזה, זה יכל לעבוד יותר טוב, עדיין יש לנו עוד 27 ימים עד לבחירות, וכנראה שוודאי אנחנו נצליח להגיע לאיזשהו מצב שאם אין 61 לימין אז יהיה קרוב, כמו בפעם הקודמת, אני חושב שאפשר להביא את ה-61 וגם יותר. אגב, היום הימין... אבל זה תלוי אם יהיה שינוי בקמפיין בזמן הקרוב, שיאדיר הצלחות, באמת יוכל להתבסס על התייצבות נגיף הקורונה. כי שלא יהיה לאף אחד ספק, אם בעוד שבועיים ימליצו לסגור את המשק,
תהיה כאן התרסקות של כל הימין. נכון, וצריך להגיד שהיום הימין הוא הרבה יותר חזק ממה שהוא היה בסביבים הקודמים, כי בסביבים הקודמים, אם מסתכל על מועד א', הימין עבר את ה-61 עם ליברמן. היום אנחנו מגיעים ל-58-59 בלי ליברמן. זאת אומרת, יש פה התחזקות, אם אני לוקחת את בנט בחשבון, שזה גם שימן שאלה מאוד גדול עבורי. נכון. אבל צריך לומר שבסופו של דבר הימין הוא מאוד מאוד חזק היום. גדעון סר מגדיר את עצמו ימין, והוא גם, אנחנו רואים בסקרים. וזאת נקודה ששווה להתעכב עליה. שאנשים פה מאוד ממהרים להכריע את בנט כחלק מהקואליציה של נתניהו. דיברנו על זה עכשיו, אני לא מורידה את האופציה שתקום פה איזושהי ממשלה שהיא אוף מוזר כזה. אני אומר משהו ואני ערב לדבריי. כרגע, חלק יכולים לקחת את זה כקריאת השכמה, חלק יכולים להגיד שאני אנטי, לא יודע מה. רוב הסיכויים כרגע, על פי מצב הסקרים, שתקום כאן ממשלה תלת ראשית של לפיד סער בנט, מאשר עוד ממשלה של נתניהו, אם הציבור ירצה אחרת, הוא יכול לבחור. אבל כרגע זה נראה טוב, רחוק מאוד. טוב, אבתיסאם מראענה היום, דיון בהרכב מורחב של 9 שופטים. כן. מה אנחנו למדים שם? אז אני חושב שאני נכחתי כמובן בדיון. הייתה, אני חושב, הצגה מאוד יפה, לפחות של הנשיאה חיות ושל מני מזוז, שדאגו לנזוף ככה גם באבתיסאם וגם בסנגור שלה. הבנתי שהסנגור זה שטען, היה טוען המרכזי, הוחלף ברגע האחרון בגלל נסיבות מצערות של מי שהיה אמור לייצג אותה בדיון. ובאמת היא נזפה בה ואמרה לה, למה הסנגור מתנצל במקומך? אמרה את זה לסנגור שלה, למה את זאת שלא באה ועומדת ומבהירה את הדברים, ואז היא באמת נעמדה ונתנה מעין נאום שלא ריגש אף אחד. מבחינתי הוא היה סוג של דמעות תנין, אמרה, אמא שלי עבדה בניקיון בתים בזיכרון יעקב, כי הטענה המרכזית הייתה ההתבטאות החמורה מאוד שלה על זיכרון יעקב, אמרה, אני מאוד מתרגשת, אני מתנצלת על כל דבר שהיה, היא אפילו השימה את אותו עיתונאי שעשה עליה כתבה, אמרה, אני לא מנוסה ברעיונות, העיתונאים כותבים מה שהם רוצים, אני לא מכיר תביעת דיבה נגד אותו עיתונאי, אבל אולי מישהו אחר מכיר, לא. נו, באמת, אתה יודע, הדברים שהיא אמרה, אגב, עוד ציטוט, תכף אני אקריא אותו, אבל היא קוראת ל... עלה עוד איזה ציטוט שלה מלפני כמה שנים, שהיא קוראת לשמעון פרס, זיכרונו לברכה, ויצחק רבין, זיכרונו לברכה, ושדה ועוד אחרים, יצחק שדה ועוד אחרים, היא קוראת להם כנופיה ציונית. כן, כנופיה ציונית. ארי, אתה קונה את ההתנצלות הזאת? תראי, מה זה תהיה זה? אני לא חושב... היא הגישה תצהיר לבג"ץ שהיא מכירה בחוק השבות, והיא מכירה בזכותה של המדינה היהודית ודמוקרטית עם רוב יהודי, תשמע, מדובר במישהי שעזבה, אני מזכירה, היא עזבה את מפלגת מרץ, בגלל שמפלגת מרץ לא התנגדה מספיק למבצע צוק איתן, לא צוק איתן, עופרת יצוקה בזמנו. השאלה אם אנחנו, אם מישהו מצפה פה באמת להתנצלות כנה, או שאנחנו מצפים פה לאיזשהם עברות שיעבירו מה שנקרא את יעברו את בית המשפט, מה שנקרא. אז לא נראה לי שכל כך מישהו קונה יותר מדי את ההתנצלות, אבל אני חושב, ואני מאמר שלבית המשפט זה יספיק, אין לי ספק בזה בכלל. סיכום שלך של העניין הזה? כן, אז חיות אמרה לה שם למה התכוון, בואי תסבירי, התכוונת לחזון אפוקליפטי, בחיום שאחראית היהודים חוזרים לפולין, אמרה לה, ממש בנזיפה, למה אמרת הדברים הללו? מראענה אמרה שוב פעם, אני מתנצלת, ואז חיות אמרה לה, שמעתי אותך. כל ההצגה הזאת, אני חושב, בעצם נועדה בכדי להראות שכביכול השופטים באמת דנים בכובד ראש, אבל הסיכוי שבסופו של יום, אם אני לא טועה, ההחלטה תהיה ביום ראשון, שהם יפסלו אותם להתמודד לכנסת, הוא כמעט לא קיים על פי כל משפטן. כן, טוב. עוד עניין, אנחנו רוצים לראות את קמפיין צאו להתחסן, שהפקה של ערוץ 20, יוזמה שלך. ראשי המפלגות ונשיא המדינה נקראו לקמפיין. בואו נראה את זה ברקע בינתיים, חברים, ונדבר על זה. קמפיין צאו להתחסן, נשיא המדינה קורא לציבור לצאת להתחסן, ראש הממשלה נתניהו, בני גנץ, יושב ראש כחול לבן. מי לא נמצא בסרטון הזה? אז מי שלא נמצא קודם כל זה איימן עודה, שאני לא פניתי אליו, גילוי נאות. איימן עודה לפני פחות מחודש סירב להחליף איתי אפילו מילה בכנסת ישראל. אוקיי. אחרי שהצגתי את עצמי. בסדר. סליחה, יתרה מכך, ניצן הורוויץ, יושב ראש מרץ, יושב ראש ישראל ביתנו, אביגדור ליברמן, יושב ראש תקווה חדשה, גדעון סער, ויושב ראש יש עתיד יאיר לפיד. לכולם היה יותר מ-48 שעות לשלוח סרטון
אני יכול להגיד שגדעון סער, לפחות עד רגע פרסום הסרטון, אמר שהוא מאוד רוצה לשלוח. אוקיי. אבל באשר ללפיד... אני לא יודעת, אני שמעתי את שאשא ביטון אומרת שנתניהו מחלק את המדינה למדינה של מחוסנים ולא מחוסנים, ושאנחנו כמו במשטר צבאי, אנחנו נתנהל כמו במשטר צבאי. אז אני... יש לי ספקות לגבי גדעון סער, וקצת השערות למה הוא לא שלח את הסרטון. לא, אני יכול להגיד... קודם כל נתחיל בדבר החיובי יותר. כל המפלגות, כולל כולן, אנחנו שאלנו אותם שתי שאלות. שאלה ראשונה, האם אתם כמפלגה בעד חיסוני הקורונה? ושתיים, האם אתם קוראים לציבור המצביעים שלכם לצאת ולהתחסן? כולם, כולל כולם, התשובה היא כן וכן. כן. זה התחלה כבר יפה וטוב. ובכל זאת לפיד וגם ליברמן בפניהם כן. ובאמירותיהם, לא רצו להשתתף בדבר הזה. אבל אני יכול להגיד... מאוד מעניין הסיפור הזה, ההיעדרות שלהם. אני יכול להגיד, בוודאות, לפחות על שלושת המפלגות, ישראל ביתנו, מרץ ו... סליחה, מרץ וגם... תקווה חדשה. לא, לא תקווה חדשה, סליחה, ישראל ביתנו, שלפחות בקרב שלושתם אני שמעתי את האמירה, אנחנו בעד להתחסן, אבל אנחנו לא ממש רוצים להשתתף בסרטון, כי זה מחזק את העומד בראש ממשלת ישראל, שבעיניי זה עצוב, וזה לא נכון, כי בסופו של דבר, הסרטון הזה, אם הוא היה פוליטי, תהיו בטוחים שנשיא המדינה לא היה משתתף בו. זה סרטון נקי, שאנחנו ישבנו וערכנו 7 שניות מכל מנהיג. אני מזמין את כולם לצפות ולהסתכל. 7 שניות נקיות, שאנשים פשוט קוראים לציבור ללכת ולהתחסן. הוא להתחסן. הוא להתחסן. כן, חשוב מאוד. התחסנתי, רק הראשון אבל. אני מפגר אחרייך בהרבה. כן. טוב, בואו נראה דברים היום של חבר הכנסת יצחק פינדרוס מיהדות התורה. הוא מאוד זועם, ראינו אותו בוועדת הכלכלה, מאוד זועם על כל מיני הנחות סלבס שעשו כאן. כל הזמן מנקחים את החברה החרדית. בואו נראה את הדברים של פינדרוס. אני הם לא ספורטאים. בסדר, בסדר. הם לא, זה לא נכון. אפשר להיות. לא, רננה. מה ציני? מה ציני? אני מתבייש, אני יושב פה ציני? אנשים סובלים, חולים, הם לא מור... אף אחד, זה הדבר היחידי שיכלתם להחריג פה? זה הדבר היחידי שיכלתם להחריג, וזה להכניס, לא להוציא אפילו? פינדרוס. זה הדבר היחידי, יחד עם ניני טייב, יחד עם הישרדות, זה הדבר היחידי, כשאותים סטודנטים, סליחה, ערבים, לא חרדים, רוצים לצאת, לא נותנים להם לצאת, ואת אומרת לי שאני ציני? אין ציניות יותר מהדבר הזה. רננה. אין ציניות. את יודעת שאני מגן עליך שצריך, שאת לא יכולה להתייח... אין יותר ציניות מהדבר הזה. בואי, תקשיבי, תקשיבי. תני לי לדבר על סטודנטים, בסדר? אוקיי. תביא סטדנים להוציא אותי, אני אומר לך, אני לא יכול. רגע. מה שאני אומר, 24 שעות. בושה. טוב. ניני טייב תכניסו, את הישרדות תוציאו, רק לסטודנטים. ניני טייב. תראו, זה לא הדבר הכי מכעיס. הדבר היותר מכעיס זה שחיילים בודדים, לוחמים, שרוצים לצאת ולבקר את משפחותיהם, סורבו, ואנשים שמשרתים בצהל על תקן של טלנטים וסלבים, יצאו לכל מיני חופשות ביעדים אקזוטיים, עוד בעבר, והדבר זה הזה... זה פאול של הממשלה. פה. זה פאול של הממשלה. זה יותר מממשלה. זה כל מיני גופים חזקים במדינת ישראל, שמנצלים את זה, בין אם זה משרדי ממשלה, בין אם זה צבא הגנה לישראל, ופשוט לא מקבלים את ההחלטות הנכונות, וגם את זה צריך לבקר, אם בסופו של דבר צבא הגנה לישראל... אבל יש ועדת חריגים, והדברים האלו צריכים להיות מנוטרלים שם בוועדת החריגים, וצודק פינדרוס בצעקה שלו, אתה יודע... רק וחלק. בסופו של דבר יש פה דברים שיוצאים החוצה לציבור, יש דברים שלא יוצאים החוצה לציבור. צריך לקבל את ההחלטה הנכונה ולא הפופוליסטית. טוב, בואו נראה את יאיר לפיד היום במליאה. אין לנו את לפיד, אוקיי. אז בגדול לפיד מדבר על בן גביר הקיצוני ותומך טרור וכל מיני אמירות כאלה. אותו לפיד שלפני יומיים אמר שהוא יישב בממשלה בתמיכת קואליציה, ממשלה בתמיכת המשותפת. רק אתמול אני חושב שאני פרסמתי שמאיר כהן, לפני קצת פחות משנה, אמר, בשום פנים באופן, לא נשב עם המשותפת, אנשים... לא נשב עם מפלגות לא ציוניות, הוא אמר. לא נשב עם יסבג, הוא אמר. אבל הוא הדגיש, והוא אמר, לגבי המשותפת, בשום פנים באופן, ולא נתאמר. והיום יאיר לפיד, לפחות, אומר בקולו, בצורה ברורה, ודאי שנשב עם המשותפת. בואו נראה את הדברים, לפיד, כן. עוד בן גביר, תומך טרור, מה הוא יעשה? יסיר משם את התמונה של הרצל, והתלה גם פה את התמונה של ברוך גולדשטיין, שרצח 29 אנשים? זה מה שאנחנו מחפשים עכשיו? הם במשותפת ידליקו מסורת. שעוד פעם יעלה הנה דוד
דודי אמסלם ויגיד שהיועץ המשפטי לממשלה הוא חזיר ומניאק? שראש הממשלה יישב שם עם הטלפון לקבל הוראות מהנכד של קניאבסקי? זה מה שאנחנו רוצים? שהטירוף הזה יימשך? או שתהיה פה ממשלה שפויה, הגונה, של אנשים טובים שבאים לעבוד בשביל אזרחי מדינת ישראל? אתה מקבל הוראות מינוני. אנחנו צריכים ממשלה הגונה ושפויה, לא שיעמדו פה אנשים שהם תומכי טרור, לא שיעמדו פה אנשים שעסוקים בלקעקע ולהרוס את שלטון החוק הישראלי. טוב, מישהו ברקע צועק לו שם, אתה מקבל הוראות מינוני, לדעתי זה חבר הכנסת מיקי זוהר, אני לא בטוחה, ניסיתי לזהות את הכל. אתה מקבל הוראות מינוני, אבל הוא אומר שם, יאיר לפיד נפגש עם, אמרנו, בסדר, תומך טרור, בסדר. אמירות של לפיד, אבל הוא אומר גם ראש הממשלה נפגש ומדבר עם הנכד של הרב קניאבסקי. לא שמעתי אותו אומר מילה, מילה. על פורום ה-15, אותם ראשי ערים שרצו להפר את החוק ולפתוח את מוסדות החינוך, את חטיבות הביניים. טוב, תראי, יאיר לפיד, אין ציפייה. האיש הוא באמת אומן הנרטיב, הפרזנטור המושלם, אין דרך אחרת להגיד את זה. ובמקרה של דבריו ובנט, נתחיל עם בצלאל סמוטריץ' ובן גביר, תראי, לפיד עושה פה משהו פשוט מאוד, הוא יוצר משוואת טרור. הוא בא ואומר, בן גביר, שאנחנו יודעים שזה איכשהו כאילו מתלבש עליו, מכניס גם את סמוטריץ' בתוך החבילה, שם את זה תחת הכותרת טרור, ומכאן בעצם הוא יוצר את המשוואה של בן גביר סמוטריץ' משותפת, שמה שבעצם דיברת קודם עם הלל, על תחילת ההכשרה שלו את המשותפת, וזה בעצם הקלוז'ר שהוא מה שנקרא סוגר את זה דרך ההקשר היהודי. ובסדר, נו, ובהקשר של הרב קניאבסקי, של הנכד, האמת היא? צריך להגיד שהתחלואה בחברה החרדית נמוך, נמוך מאוד, ירד משמעותית. אז לחלוטין, אז תראי, שני דברים. האמת שבתחילת הסיפור, אני מאלה קצת שכאילו, מה שנקרא, לא הבינו את התנהלות הבית של הרב קניאבסקי. אתה יודע, שאתה שואל שאלות, מה שנקרא, רגע, בוא, תסבירו לי רגע את רצף ההיגיון פה. ובין היתר, אתה יודע, גם מכל הקושיות שהתקשורת מקשה, ונראה איזשהו משהו לא הגיוני. לימים מסתבר שבעצם מה שהרב קניאבסקי עשה, כולם באים כרגע ועושים ומדברים על הצורך ועל החשיבות וזה. יאיר לפיד ספציפית, על עוד הפעם להזכיר את הנכד של קניאבסקי, אני מצפה ממנו לקצת יותר יצירתיות בעניין טוב, הזה. צריך להזכיר, צריך להזכיר עוד פעם שהוא אמר, אני ארדוף את אנשי חב"ד, את חב"ד. כן, האמת, לחב"ד זה עשה טוב. אתמול יעקב מרגי, יושב ראש ועדת כלכלה, הגיע לכפר חב"ד, תרם שם 1,800 שקל לקמפיין צ'רדי עבור בניית מקווה, יהיה מי שיאמר שזה בגלל יאיר לפיד, אז יש מישהו, בסוף את יודעת, זה עוזר בתוך הבית. טוב, אנחנו יוצאים, הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה קצרה, מיד חוזרים. כן, חזרנו, ארי אמרו לי שמצינו את הקשת. נחזור בהמשך השידור, אין לנו פה... אני דווקא חשבתי שעוד לא. אין לנו פה פינות קצת פורימיות, אז נחזור לזה. קול. עוד בהמשך, כן, בכל זאת, חג. שלום לרב חיים אמסלם, יושב ראש מפלגת עם שלם. שלום וברכה. מה שלומך? מעולה. תגיד, תראה, לפני שנתחיל עכשיו סקרים ומנדטים, מה אתה מביא לנו עם המפלגה של חיים עם שלם? אני מביא בשורה חדשה. קודם כל, המפלגה החרדית השלישית, לראשונה בישראל, שמדברת לחרדי העובד, שמציבה אישה במקום שני, שמדברת בעצם ופותחת את הדלתות לא רק לחרדים. הלא היום, בוואקום שנוצר בין בן גביר לבין בנט, מה יעשו כל ותיקי הציונות הדתית? שאם בנט שפירק להם את המפלגה והרס להם את המפד"ל הישנה, והם לא מוצאים את עצמם אצל בן גביר, אצל מי הם ילכו? אז הם הולכים אליך? אני פונה גם אליהם. אני בכלל, כידוע, אני מאוד מחובר לציבור המסורתי והלא דתי, כגשר, ואני אומר להם, היום אני, מפלגת עם שלם, המפלגה החרדית, שרוצה לעזור לחרדי העובד, ואני פונה לך, חילוני, לתמוך בי, מפני שכאשר החרדי עובד, זה משרת גם אותך. הרב אמסלם, בסופו של דבר צריך לומר, אתם כרגע מצבכם, לפחות לפי הסקרים, תכף תספר לי מה קורה אצלכם בסקרים הפנימיים, אבל לפי הסקרים אתם עלולים לבזבז המון המון קולות. לבזבז למי? לא, לא, תגיד לי אתה, מחנה הימין? תגיד לי את? אני לא מבזבז שום קול. רגע, אתה מנהל מחנה הימין? קודם כל, אני איש שדולת ארץ ישראל, הייתי כל תקופתי בכנסת. אוקיי, אז ינחו עליך קולות ימין. רגע, כולם, הסיפור של לבזבז קולות זה באמת בדיחה... למה זה בדיחה? שעבד עליה כלח, מפני שכאשר מפלגה נניח לא עוברת, הקולות מתפזרים לכל המפלגות. אבל אנחנו בתקווה, קודם כל, שאנחנו הולכים פה להפתיע בגדול. רגע, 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 לא, אמרת פה משהו וזה חשוב שהצופים יבינו. אם
אם אנשי ימין מצביעים לך, ובסוף אתה לא עובר את אחוז החסימה, הקולות מתפזרים גם למרץ העבודה, ואם אנשי שמאל מצביעים לי, ואם אנשי שמאל מצביעים, אנשי תל אביב, עם החילונים, ועם המסורתיים, אני לא בוחן ליבות וכליות. אני בא עם מסר אמיתי, לתת מענה אמיתי לציבור החרדי שנאנק, שמוצא את עצמו בעצם במלכות בלתי פתיר. החרדי העובד היום, שהוא מהווה אחוז לא מבוטל אצל החרדים, הוא מסתכר שכר מינימום עלוב. למה? כי הוא לא השכיל, כי הוא לא למד. ואני צעקתי ואמרתי ודיברתי כבר לפני 10 שנים. אנחנו לומדי התורה והכוללים על ראש שמחתנו. כולם מתאימים לכך? כולם בנויים לכך? ודאי שלא. אדם אבל יודע... אבל הרב אמסלם, בסופו רגע, של דבר... אבל בסופו של דבר... בסופו של דבר... אתה רץ עד הסוף? ברור. אין, ש... אין לא... שום ספק בכך. זאת אומרת, אם כל המספרים שנמצאים בידך אומרים לך שאתה לא עובר את אחוז החסימה, אתה אומר לי לא... המספרים שבידי אומרים לי היום... מה אומרים המספרים בידך? בסקר אחד המפלגות שהם שומרים אותו מכל משמר, כן. לראשונה במדינת ישראל, מאז שיש בחירות בישראל, היום 35% עוד לא החליטו למה הם מצביעים. יש אכזבה אדירה מכל המפלגות. אני בא עם משהו חדש מרענן, אני בא בעצם מדבר לכל הקהלים ואומר להם, אתם רוצים יהדות מתונה? רב בישראל שיודע לפסוק הלכה, אבל יודע גם לתת מענה לכולם, אני כאן בשבילכם. אבל בעיקר אני פונה למחנה שלי, אני פונה לילדים שלי, אני רוצה לנכדים שלי, שאני יודע שהם לא בנויים, מי שבנוי רק ללמוד, בוודאי שאנחנו רוצים שילמד. מה קורה עם זה שלא בנוי רק ללמוד? סתם להשחית לו את כל השנים של הגיל הצעיר? אם תגלה שיום לפני הבחירות, שבוע לפני הבחירות, שה-35% כאלה שלא החליטו, החליטו ולא למפלגה שלך. כולם, אז אתה תרד? תשמע, מה זה אם תגלה? כל הסיפורים האלה... עד הסוף, אני בקיצור, לא, אני הבנתי. אני הולך עד הסוף, שאלה, ברור. הבנתי, אני תמיד התמודדתי עצוב, גם בעם שלם שהתמודדתי. הרב אמסלם. סליחה, להזכיר לכולנו, וכמעט נכנסתי כשהתמודדתי, כולם אמרו, כמה קולות הוא יביא? רבותיי, בעולם החרדי אולי אתם לא מרגישים... כמה הבאת? היה חסר לי 12 או 13,000 קולות בשביל להיכנס אז, אמנם המנדט היה הרבה יותר נמוך. כמה, אבל, זה במספר, כמה אני, בטוטל, כמה אלפים? 50, 60 אלף טוב, קול. תגיד. אבל, אז רגע שנייה. הנקודה היא לא כזו. הסיפור האמיתי הוא אחר. הקול של החרדי שרוצה לצאת מהמבוך, חייב שהוא יישמע ושנדע באמת כמה חרדים עובדים. איתך. רוצים להמשיך להישאר במלכות, כן. או שרוצים לצאת החוצה. אז אוקיי, אז אנחנו מדברים בעצם על חרדים עובדים, נכון? באוכלוסייה, כן. הזה. אנחנו מדברים גם על דתיים שלא מוצאים את עצמם בין בן לבן גביר. נכון. ואנחנו מדברים אפילו גם על חילונים. בהחלט, היה לי הרבה כאלה. אז מה, אז אתה פונה לאוטסיידרים של האוכלוסיות? אני פונה לכאלה שרוצים משהו נקי, מרענן, שרוצים איש ציבור שיעבוד בשבילם ולא רק יעבוד בשביל עצמם. בוא נדבר על הנקי והמרענן. דוב אלברטל, איזה מספר אצלך במפלגה? 3. מספר 3? כן. לנתניהו יש דם על הידיים, נאמר? תראי, דוב אלברטל היה לו אמירות מאוד קשות. מאוד. החרדים עם מוטציה בריטית, הם אשמים בסגרים, צריך לסלק את ההנהגה החרדית, חדלי אישים. את הכל אני יודע, אני ניהלתי איתו שיחות בתקופה האחרונה. נו. ואור הוא עיניו, הוא פתאום אומר, תשמע, לא יצא לנו מעולם לשבת על שולחן אחד ולשמוע ממך את הדברים, ואז הסברתי לו, אתה דיברת אמירות אפילו לא פשוטות כנגד נשים. אתה תהיה מוכן להיות במפלגה שאישה תהיה לפניך? וכשהוא הבין את דבריי... הרב אמסלם, אני מכירה את אדון אלברט על המון שנים. אז תכירי אותו מעכשיו. אגב, אני מאתגר... צריך להכניס צבא לריכוזים החרדיים. תשמע, זה אמירות... אתה יודע, אני לא אוהבת להשתמש במילה השטן. אני חושבת שהחופש של הביטוי הוא רחב, אבל אמירות כאלה זה... אני מציע לך. זה מסוכן. אני גם מאתגר אותך. תזמיני אותו ותשמעי מה היום הוא אומר. מה היום הוא אומר, לא מה אז הוא אמר. אתה יודע, זה כמו שעכשיו אני אתייחס לאמירות של רשימה משותפת או אבדיסה מרנה, אני אגיד זה לא רלוונטי. בוודאי שזה רלוונטי, זה הדעות של האנשים. מותר לכל אחד לחזור. אם זה הם מגיעים לכנסת. מותר לכל אחד לשנות דעתו, ומותר לכל אחד לחזור בתשובה, מה קרה? מה קרה? היום אני בא והסברתי לו, וכולנו הסכמנו בדבר הזה. באמת, יש בינינו פנופליה מאוד יפה של בכנסת. אבל כולנו מבינים שהמצוקה האמיתית והכי חשובה לכולנו כחרדים זה לחלץ את הצעירים החרדים מהמצב הבלתי פתיר שהוא בתוכו. אז האם יש לך... מצוין. אנחנו יודעים שמי שמוביל את כל הנושא של תעסוקת חרדים, זה שלל גופים בתוך המגזר. כן. האם יש לך תמיכה של אחד הגופים האלה? קמח, ביזמקס, אחים. רגע. אחד הגופים שעוסקים בשילוב... אני רוצה לומר לך, כשהחלטנו לשים אישה במפלגה, לא בחרנו סתם אישה, בחרנו אישה שהיא מאוד פעילה בתוך כל... מה שנקרא החרדים החדשים והחרדים העובדים, ולא סתם פנינו לנבחרות, לא הכרנו אותה באופן אישי, אבל אמרו, תנו לנו אישה שבאמת מסורה לנושא הזה ומקושרת לכל הארגונים. עכשיו צריך להבין, היו ניסיונות בעבר שלא צלחו. מה קורה באמת לחרדים
שמבינים שהמצב הזה הוא לא הגיוני, ורוב החרדים שנמצאים בחתך הגילאים בין 25 ל-40, מבינים שלהם זה לא יתאים, וגם לילדים שלהם זה לא מתאים. מה קורה? למה הם לא עושים כלום? מפני שחסרה המנהיגות, ולעיתים צריך לבוא ולומר, גם האומץ לצאת ולשחות נגד הזרם, ולומר אמירה ברורה, שמצד אחד מכבדת לומדי תורה ולימוד תורה, ומצד שני יכולה לבוא ולומר, אל תכניסו את כולנו בשטנס אחד. השאלה אבל, האם המפלגה הזאת שאתה מתאר, במקרה הזה עם שלם, אבל זה יכול להיות גם מפלגה אחרת, לא צריך שמי שיוביל אותה יהיו אנשים שיותר מחוברים לאנשי עשייה, שפחות יסתכסכו עם המיינסטרים החרדי. תסלח לי. שמה שנקרא, רגע, שנייה, רגע, רק מילה אחרונה, שההצבעה של ארי גלהר כלשהו לא תהיה בהתרסה נגד הממסד, אלא באמת משהו שיכול לשלב ולקרב. אין מקום היום להתרסה בכלל. גם אתה, וגם אלברטל, וגם אני לא מכיר, הדמויות הנוספות, זה אנשים שיסתכסכו עם המגזר החרדי. אתה צריך להבין דבר אחד. קודם כל, היום אין לי באופן אישי ואין לחבריי שום מחלוקת עם המפלגות החרדיות. מפני שאם אתה מדבר על אגודת ישראל, היא פונה לחרדי שרוצה להקדיש את חייו לתורה. אם אתה מדבר לש"ס, היא בעצם המשיכה וממשיכה את דרכה של אגודת ישראל לציבור הספרדי, שזה לציבור האברכים. ואני, לפני 10 שנים, כשכתבתי את ספר בשם התבונה, שכזכור לכולם, הספר הזה שעורר כזה גל וסערה ושאנשים אפילו שרפו אותו, נגיד כך, ופגשתי במשך השנים צעירים חרדים שקראו את הספר בהיחבה ולמדו והשכילו ונהיו עורכי דין או כל דבר אחר, ובאו ואמרו לי, הרב אמסלם, אנו מודים לך כי בזכותך נפקחו עינינו. אז איזה היום, מעדה אתה נותן להם שלא נותנים להם במפלגות החרדיות, בש"ס וביהדות התורה? דיברת, אתה אומר קודם כל יש לנו תוכנית מעשית. אנחנו נדרוש, קודם כל, שיהיה לנו פרויקטור מיוחד של ממשלת ישראל, שימסונף לאחד המשרדים, שיעסוק בהקמת 100 מוסדות לחרדי, או שלא רואה שבנו ראוי או מתאים לשבת אך ורק בישיבה, שתהיה לו אלטרנטיבה, ולא לימודי ליבה של 3x3, שזה בשביל לצאת לחובדה ולקבל תקציב, אלא לימודי ליבה שיהיה מתמטיקה ואנגלית ברמות, שיאפשרו מחר מחרתיים להשכיל. יש ממלכתי הכל חרדי? בבקשה? יש ממלכתי חרדי? יש ממלכתי חרדי, כשרצבה הישיבה של הרב בצלאל כהן לפתוח בירושלים ישיבה, ופנתה לניר ברקת, הוא אמר, בוודאי, ישיבה תיכונית חרדית. מה קרה אז? נציגי המפלגות החרדיות בעיריית ירושלים יכשילו כל מהלך, עד שהוא עזב את ירושלים, הוא כמעט התייאש מהמהלך. נכון, אבל זה הממשלה, סליחה, זה הכנסת לא תוכל לפתור, זה החלטה מוניציפלית. תשמע, כשיש לך כוח בכנסת ישראל, כשאתה מושיב סגן שר במשרד החינוך, שדואג למגזר הזה, אתה מגיע. הרב אמסלם, קיבלת 4 מנדטים, אתה מול ש"ס ויהדות התורה שמחזיקות ביחד 16 מנדטים. את המשחקים הפוליטיים תשאיר לבואם, מועדם וזמנם. האמן לי, כשאנחנו נהיה בכנסת, נדע איך להשיג מה שאנחנו רוצים. יש גזענות בחברה החרדית? בבקשה? יש גזענות בחברה החרדית? את השאלה הזו צריכה לסלול את מפלגת ש"ס, למה היא לא מתאחדת עם אגודת ישראל, והיא תענה לך. אתה פה באולפן. אבל רגע. אתה באולפן. אבל אני אסביר לך, אני הייתי מקימה ש"ס. אבל אסביר לך דבר אחד. לי במפלגה יש ספרדים, אשכנזים, גברים ונשים, פריפריה ולומדי תורה. אנחנו יצרנו מוצר חדש. כל הכבוד על המוצר, אתה לא רוצה לענות לי על השאלה. למה? אם יש גזענות בחברה החרדית. בוודאי שיש גזענות בחברה החרדית. איזו שאלה את שואלת? את מנותקת מההוויה? אני לא מנותקת, אני שואלת אותך. את לא יודעת על המכסות? אתה נותן את התשובות, אני רק את השאלות. את לא יודעת את המכסות בישיבות? שבשביל ישיבות מסוימות עד 20% ספרדים, את לא יודעת בסמינרים? איזו שאלה? שאלה רטורית, אז קיבלת תשובה לא רטורית. אמיתית, בוודאי שיש גזענות, ונילחם בה. ואני יודע להילחם בה. מה אתה חושב על מערכת המשפט בישראל? היא צריכה תיקון, בלי שום ספק. איזה? תראי, אני לא בקיא בכל הניואנסים. אני באמת מתעסק יותר בתחום החינוכיים, אבל לא יכול להיות שלעיתים מתנהלים נגד אישי ציבור משפטים של שנים, שזה עינוי דין, ומתברר לעיתים או שאין כלום, או שזה היום מיותר. העינוי הדין הוא דבר נורא. הלו, במסגרת לא תתי משפט, אנחנו גם מצווים, דינו לבוקר משפט. למהר את המשפט, העינוי הדין הזה, אני חושב שהוא צריך תיקון וזה דבר המיידי. כן. ככה, מה שנקרא לסיום, אז אני לנצל את זה להתערבות קטנה, אני בעניין להרוויח. אנחנו יכולים להתערב על זה אם אתה עובר או לא עובר? לא למדת בגמרא שהסמכת על הקניה, אסור להתערב. לא, בסדר, רגע, אני בקטנה. או שאתה מזמין אותי ואת יערה, או שאנחנו מזמינים אותך. אני אומר לכם דבר אחד. כן. אנחנו נפתיע את כל אלה שחושבים שהסיפור של העם שלהם זה סיפור זניח. במה תהיה התוצאה? אומר לכם דבר אחד. כן. הסיפור האמיתי היום של הבחירות הללו, הן בחירות מדהימות. אני רגיל לסגנון הישן, למודעות רחוב, לכנסים, לחוגי הבית. אין כלום.
יש את הדבר הקטן הזה שצפיתי לפני 10 שנים. רגלת עם ש"ס שבירושלים, שתלו את השלטים ו... חבריי בש"ס, שחלקם עדיין חבריי וידידיי, מנהלים קמפיין ששייך לפני 15 שנה. וואי, אני יכולה לדבר איתך על הקמפיין של ש"ס הרבה. הסיפור האמיתי הוא המכשיר הקטנצ'י כזה שיש לו כאן על השולחן, שכל צעיר חרדי מחזיק אותו, או לעיתים מחזיק גם את הקשר בצד ימין ואת ההר בצד שמאל, והוא רואה את האינסטגרם ואת הטלגרם ואת הטיק טוק ואת הטוויטר ואת הפייסבוק ואת כל הדברים שאני אפילו בעצמי לא יודע אותם, ואני מעביר אליו את המסרים בצורה ישירה, ואני אומר לו, תקשיב, אם אתה ראוי ללמוד תורה, אני אעזור לך. מי כמוני רוצה שתלמד תורה? הרב אמצלם, אני חייבת שאלה לסיום. אתה תשב עם מפלגת יש עתיד? תשמע, אני אשב עם כל מי שמבין את המצוקה שאני זועק אותה מקירות ליבי, והיא מוכן לעזור לי. ואם המפלגות האחרות ישבו איתו, למה אני אפסול מישהו? אני פוסל מישהו? אני לא יודעת, אני שואלת אותך. מרץ, מרץ זה משהו שאפשר... מרץ זה מפלגה שאפשר לשאת איתה? תשמעי, אני באמת, הייתי בפוליטיקה והייתי 7 שנים בכנסת. כן, אני יודעת, אני סומכת עליך. ואני יודע על כאלה שהיו להם ברית אחים, ופתאום עכשיו זה נהיה ברית הפוכה. עזבי, זו שאלה של פוליטיקה, זה לא אהבה וזה לא שנאה. אנחנו מדברים פוליטיקה. זה אינטרסים. וגם המפלגות החרדיות, אתה שומע אותם לפעמים אמירות מאוד קשות נגד מפלגות אחרות, אבל כשאתה מגיע למעשי, אתה רואה את האינטרסים של המגזר שאתה רוצה לייצג אותו, ושם התשובה נמצאת. טוב, אז אנחנו לא יודעים, מרץ, עבודה, וזה, הכל. אבל אחד הצופים שולח לי שלפי, הוא לא קורא לזה חשש של הרב אמסלם להתערב מה שנקרא לארוחה, הוא אומר, וואלה, הוא לא בטוח שהוא יעבור. הרב חיים אמסלם, יושב ראש מפלגת עם שלם. תודה שהגעת אלינו לאולפן. תודה לכם. תודה רבה על הרעיון הזה. נפתיע. תרשמי לפנייך, אנחנו נפתיע. מוקלט. שלום לגלעד קריב, ממד למפלגת העבודה. שלום, שלום. שלום, ערב טוב. טוב, הדיון היום בנוגע לאבתיסאם מראענה, ההתבטאויות שלה בעבר, והיום הצרות שלה, איך אתה רואה את הדברים האלה? טוב, קודם כל תרשי לי לומר לכם שאני נרגש, זו פעם ראשונה שאני אוחז במיקרופון של ערוץ 20 אחרי שנים לא מבוטלות של החרמה, כנראה בגלל שאני הרב גלעד קריב, איש התנועה הרפורמית. מי מחרים אותך? אנחנו מחרים אותך? לא, זה בסדר, אני לא ערוץ 20 הרבה שנים, אבל אני שמח, אנחנו פותחים בברכה. עכשיו לגבי הדיון היום, בית המשפט העליון יאמר את דברו, די ברור שהחלטת ועדת הבחירות תתהפך, בייחוד אחרי שאבתיסאם מראענה התנצלה על אותם פוסטים. ולא מטריד אותך האמירות שלה בעבר. אגב, אני חייבת בעניין הדברים שאמרת קודם, אני יכול להגיד לך, אני מגישה פה בערוץ 20, מרב מיכאלי כן מתראיינת כאן, אבל דווקא אני רגילה לאמירות בשמאל, גם בני גנץ, גם אחרים, נציגים אחרים, אבתיסאם מראענה לדעתי לא התראיינה כאן, החרמות בדרך כלל מגיע מצד שמאל של המפה ולא מערוץ 20. זה ככה... זה יכול להיות, אני רק אומר שבמקרה של היהדות הרפורמית והקונסרבטיבית זה לא מגיע מצידנו, אבל בואו באמת נמשיך לעניין, רק ציינתי שאני שמח להתראיין אצלכם. בכל זאת, אמירות של אבתיסאם מראענה, היא קראה, אתה יודע, אפשר לדבר, יכלה להריסת זיכרון יעקב, היא קוראת לרבין זיכרונו לברכה, פרס זיכרונו לברכה, וגם שדה, יצחק שדה, הכנופיה הציונית, כל האמירות האלה. הנושא של אבתיסאם מראענה מוצא, הוא מוצא מכיוון שמצד אחד... אנחנו לא מצינו אותו, אני חושבת של אמירות חמורות. אז זה בסדר גמור, אני אומר לך את עמדתי, אני מציג את עמדתי, לא את עמדתכם. עמדתי היא שהנושא הזה מוצא מסיבה מאוד פשוטה. א', אף אחד לא מטיל ספק שהיו לי אבתיסאם מראענה אמירות קשות לא לגיטימיות ובלתי מתקבלות, ואף אחד גם לא צריך להטיל ספק בכך שהיא עמדה באומץ, בניגוד להרבה פוליטיקאים אחרים, מול פני האומה, אמרה, אני לוקחת אחריות, אמירות מאוד מאוד לא ראויות, הלוואי ולא הייתי כותבת אותן, נציג הרקורד מרשים של פעולה נגד אלימות, בעד קיום משותף יהודי-ערבי, ומבחינתנו, ברגע שבית המשפט העליון יאמר את דברו, צריך להמשיך הלאה, ישנן סוגיות מאוד מאוד כבדות שמונחות בפני הבוחר הישראלי, והבוחרת הישראלית בעוד 3 שבועות, ואפשר להמשיך את הדיון לנושאים שטרם נידונו בתקשורת. לא עשה לכם נזק אלקטורלי כל השיח הזה? ראיתי שמספר 10, מאמר מספר 10, קורא לה לעזוב את המפלגה. אני לא יודע, ובסדר. אני, א', זה בסדר גמור שמספר 10, גיל ביילין, כתב את מה שהוא כתב, אנחנו בהחלט מפלגה דמוקרטית, המפלגה היחידה שקיימה בחירות מקדימות,
לרשימה שלה ולא הצניחה רשימת מועמדים. במסגרת הבחירות הללו אבתיסאם מראענה הגיע למקום השביעי, בלי שריונים, בלי הצנחות, גיל הגיע למקום העשירי, זה בסדר גמור, מפלגה דמוקרטית, מפלגה תוססת. לגבי הנושא האלקטורלי, עד לפני שלושה שבועות, גם באולפן שלכם ובכל יתר האולפנים, הספידו את מפלגת העבודה, באה מרב מיכאלי, בזכות המנהיגות שלה, בזכות האמינות שלה, האדם כמעט היחיד היום בפוליטיקה הישראלית למעט מרץ, שאמר, אני תחת נתניהו לא יושבת ועמדה במילתה, ולכן היא באמת במהלך של שבוע החייתה את מפלגת העבודה. המצב שלנו בסקרים הוא יציב, אני חושב שהציבור הישראלי יודע מה העמדות של מפלגת העבודה, עד כמה סדר יום של מפלגת העבודה הוא סדר יום שמתאים לתקופה הזו. מחנה השמאל כפי שהוא היום, בקונסטלציה הנוכחית, מרץ שרצים ומדשדשים אחוז החסימה, בני גנץ, ירון זליכה, פרופסור זליכה, אתה קורא לאחד מהם לקחת אחריות ולוותר? אז קודם כל אני לא יודע אם אני צריך למקם את ירון זליכה דווקא במחנה השמאל, ובוודאי במחנה המתנגדים להמשך כהונתו של בנימין נתניהו. נראה לי שהמחנות שגם כבר מתפצלים ככה, לא? אתה לא מסכים איתי? לא, אני חושב שלא. אני חושב שבאמת השאלה האם ראוי שראש הממשלה נתניהו ימשיך בכהונתו, ולא רק בגלל העניינים הפליליים, אלא בראש ובראשונה בשל הביצועים העלובים של ממשלתו בעניין הקורונה, למעט תחום החיסונים, שעליו בהחלט מגיע לו קרדיט, זאת סוגיית מפתח, וזה בסדר גמור שכל המפלגות, למעט ימינה של נפתלי בנט ואילת שקד, אומרות בצורה ברורה, נשב עם נתניהו או לא נשב עם נתניהו, אבל אני חושב שגם מפלגת העבודה, ואני חייב לומר גם לזכותה של מרץ, גם מרץ, מציגות מצע שמסתרע הרבה אל מעבר לשאלה של כן ביבי ולא לא, ביבי. לא, לא, אתה לא עונה לי על השאלה, הזה, אבל אתה לא עונה לי על השאלה. אז רגע, אז אני אומר לך, אז אני אענה על השאלה. איפה אתה יכול להתמקד, כי בכל זאת אנחנו, כן, ברעיון. זה, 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 זה בסדר, אני בוודאי לא המרואיין הראשון שלך יערה, שגם משיב לשאלה וגם אומרת עמדותיו הנוספות, זה בסדר, אני אענה. אני חייבת להגיד לך שכשאני מנהלת רעיון, אתה יודע, זה בדרך כלל פינג פונג, אני מרגישה פה שאני קצת, כן, בבקשה. שאני מעריך בדברים, זה כי אני גם עורך דין וגם רע. כן, וגם לא עונה לי על השאלות בסופו של יום. אז אני אענה לך, בינתיים אני חושב שעניתי ביטב, אני אענה גם עכשיו. אין שום ספק שכל מפלגה במחנה שלנו צריכה לנהוג באחריות מקסימלית. ואם תהיה מפלגה שסקרי העומק ורצף הסקרים מלמדים שהיא מסכנת את המחנה שלנו ואת המהפך השלטוני, אז צריכה להסיק את המסקנות. אז אני לא כרגע יכול 30 ימים לפני הבחירות לדעת כבר מה המצב, אבל אני בטוח וסומך על כל מנהיגי ומנהיגות המחנה שלנו שהם יקבלו את ההחלטות האחראיות על מנת בסופו של יום להוביל אותנו למציאות ישראלית חדשה ב-24. אתה לא קורא להם לפרוש, בקיצור, אתה אומר, מי שיכול שיקח אחריות, אבל אתה לא קורא לאף אחד לפרוש, וזה עלול לסכן אתכם בסוף. אמרתי לך בצורה מאוד ברורה, אני חושב שאסור לסכן קולות, וכשאנחנו נתקרב אל עבר יום הבחירות והתמונה תתבאר, בוודאי אסור לאף אחד מן הכוחות במחנה שלנו להביא לאובדן קולות. אני חושב שאני מאוד ברור. תגיד, את ארי, כן, ארי, בבקשה. לא, אני שאלה ליד, אז תשאלי... בבקשה, קח את זה. שלום, מר קריב. השאלה היא, האם אתה תוכל לשתף פעולה עם נבחרי הציבור החרדים בכנסת? או שזה לא? זאת שאלה בעיניי כל כך... כי באמת, מובנת מאליה. אני לא עולה על דעתי להחרים נבחרי ציבור שמייצגים ציבור גדול במדינת ישראל. אנחנו בוודאי חלוקים על הרבה מאוד דברים, לא רק במישור האמוני, אלא גם בעניינים הפוליטיים. אתה יודע, הרבה מאוד שנים המפלגות החרדיות סרבו לכונן חוקה למדינת ישראל, כי הם אמרו שהן נאמנות רק לדבר אחד, וזה לתורת משה. והימים האחרונים הם חתמו על מסמך נאמנות לבנימין נתניהו, זו באמת עמדה חרדית מאוד מפתיעה. אבל מעבר למחלוקת הפוליטית הזו, בוודאי שצריך לשתף פעולה לטובת אזרחי ואזרחיות מדינת ישראל. נכון, אבל... אני גם אפתיע אותך שבעבר, אתה יודע, בואו נדבר על עובדות. דרעי, גפני וליצמן,
היו בסוד מתווה הכותל. אנחנו ניהלנו איתם את המסע ומתן באמצעות נכון, מזכיר אבל... הממשלה דאז. נו, אז לא שיתפנו לא, פעולה אבל, במתווה אבל, הכותל? זה שהם אחרי זה ברחו, ברחו. כן, אבל זה לא באמת השיט... תראה, אנחנו ראינו, היו לפני מספר חודשים בחירות לוועדה לבחירת דיינים, ושם מרב מיכאלי נתמכה על ידי חברי הכנסת החרדים, שזה לכאורה משהו שהרב גלעד קריב מהתנועה הרפורמית לא יוכל לאפשר למציאות כזאת להתנהל ביחד. איך אתה? מכוח מה אתה אומר את זה? אני מעדיף... מכוח זה שהתנועה הרפורמית והאורתודוקסיה בוועדה למינוי דיינים על פני כל אדם אחר. מסלול התנגשוב. ולסיום, גם מרב מיכאלי וגם אנוכי חושבים שצריך להנהיג במדינת ישראל נישואים וגירושים אזרחיים. טוב. אנחנו חושבים שזה לא רק לטובת הדמוקרטיה הישראלית, אלא גם היהדות הישראלית. תודה, גיל, אנחנו חייבים היום... פשוט, כן, אנחנו חייבים לסיים פשוט. בבקשה. נשמח לשוחח גם בעתיד גלעד קריב, מתמודד מפלגת העבודה. אז אני רק יאחל לכם פורים שמח. פורים שמח, תודה רבה. הפסקת פרסומות, אנחנו ממש מיד חוזרים. כן, חזרנו, תמי שינקמן מצטרפת אלינו, יועצת אסטרטגית, שלום. תמי, עוד רגע תהיה איתנו, איזה הרמה עשינו פה, עוד רגע תמי תהיה איתנו. טוב, משהו אמירה על הרעיון עם גלעד קריב? לא הספקתי לשאול אותו בסוף. קלאסי, מפלגת העבודה. כן, לא הספקתי לשאול אותו בסוף, מי מוחרם במפלגת העבודה? זה בדרך שנתניהו הם לא ישבו, הם כבר אומרים, הוא אמר, לא נשב עם נתניהו, אבל... האם הקונסטלציה הזאת עם גדעון ועם גדעון סער ובנט היא אפשרית? ושזה מעניין, כי יש פה שלילה, זה ברור, כן? זה לגמרי ברור, השלילה היא פרסונלית. אין פה עניין של, כבר אין פה ימין, שמאל, הוא אומר לי, כן. אמרתי לו, יש כן ביבי, לא ביבי, הוא אומר לי, אני לא כל כך מסכים. בסופו של דבר, השלילה היא פרסונלית, כי אי אפשר לקחת מבנט בסוף, שבנט הגיע עם אג'נדה ימנית לפוליטיקה הישראלית. מסכים, ואני חושב שיש פה עוד דבר מעניין, וזה העניין של הרפורמים. תראי, בסוף השמאל מנסה לשחק את המשחק לא דרך הכללים המשוחקים בו, ורוצה לומר, לצורך העניין, את יודעת, החלוקה בין אנשים שהם מאמינים לבין אנשים שהם לא מאמינים, יהודים מול ישראלים וכל הדבר הזה. ובסוף גלעד קריב, מה לעשות, הוא רפורמי, ובינתיים אנחנו נמצאים בשלב שבו רפורמים ואורתודוקסיה לא הולכת ביחד. ולכן השמאל, בשילוב הזה של גלעד קריב בתוך מפלגת העבודה, שם על עצמו עוד משקולת ביכולת שלו לחבר ציבורים, נקרא לזה, מהמחנה הלאומי. אבל צריך להגיד ש... מפלגת העבודה זה לא מה שאנחנו מכירים, מפלגת העבודה הקלאסית, התרחקה לחלוטין, הזכרנו את אבתיסאם מראענה, אז בטח גם גלעד קריב וגם אמילי מואטי, כלומר, אמילי מואטי הייתה דוברת בלד, זה נכון? אנשים שרחוקים לגמרי, אתה יודע, אותם אנשים שהזכרנו שאבתיסאם מראענה אמרה להם כנופיה, הכנופיה הציונית, היא בסוף ממשיכה דרכם, זה הזוי לומר את זה, היא ממשיכה דרכם במפלגה. ואלה אנשים שבסופו של דבר, אם תקום פה אותה ממשלה שהיא לא נתניהו, הם יצטרכו להתכנס יחד. אמילי מואטי, גלעד קריב, גדעון סער, נפתלי בנט, וכל השמות האלה, משהו כמעט, ולא לא נתפס לעין הגיונית. תגיד, בסופו של יום, אני רואה שכולם, תראה, בהתאמה לרשות ממשלה וגם מבחינת המנדטים, ללפיד זה המפלגה השנייה בגודלה, אבל בסופו של יום אף אחד לא רוצה להמליץ עליו. גנץ אומר, אני מעדיף את שר. הוא אמר את זה השבוע, אני מעדיף להמליץ על שר. בנט אומר, אני לא אמליץ עליו. שר אומר, אני לא אמליץ עליו. לפיד, הוא נשאר לבד, אבל אתה יודע, המספרים אמורים ללכת איתו. נכון, ולכן, אבל, ולכן מבחינת לפיד, תראי, זה לא השלב שבו הוא צריך מה שנקרא לריב עם בנט וגדעון סער על כן הראש או לא הראש. הוא כרגע, המנדטים שלו משחקים לפניו, לכאורה גם ימשיכו לעלות וזה מה שהוא צריך. את המשחק הזה של מי יעמוד בראש, הוא כנראה יפתח לאחר הבחירות, או אולי, את יודעת, לקראת הסוף, כי הוא ירצה לקחת קולות מכל מיני מפלגות. אבל זה, מבחינתו זה לא השלב עכשיו, אבל, ולכן, ואין ספק שביום שאחרי, וזה גם מה שנתניהו עושה עם אותו טור, שהוא בסוף בא ושואל את השאלה הפשוטה. חברים, מצוין, יופי, אתם יכולים להקים ממשלה, אתם תנצחו וכל הדבר הזה. איך אתם מכנסים את כל השמות האלה של המנצחים לתוך קבוצה אחת? כי אנחנו רואים שזה לא עובד. ומה עושה בנט שאומר,
אני לא יישב בממשלה שלפיד עומד בראשה, אבל לא של הישיבה עם לפיד, צריך להגיד. נכון. הוא לא של הישיבה עם נכון. לפיד, ולפיד שאומר, אני יישב עם הרשימה המשותפת. צריך לשאול איך הדבר הזה מתכנס. עכשיו, אתמול נתניהו, בעצם זה שהוא מכתים את המפלגות החרדיות על אותו מסמך, המטרה הסופית היא לנטרל את שר ובנט, להגיד, החרדים לא יושבו עם שר ובנט. זו המטרה הסופית, כן? בסופו של דבר זה מתכנס לשם. ואתה יודע, עם כל ההצהרות של דרי וגם גפני שאמרו, אנחנו עם נתניהו, עכשיו זה הופך להיות מה שנקרא חתום. חתום, ברור. בעצם מה שנקרא להוריד את הספין שהחרדים יבואו לגדעון סער, או את האמירה הזאת שלהם שהחרדים יבואו לגדעון סער, ביום שאחרי הבחירות להוריד את זה מהשולחן, גם למי שבכל זאת רוצה לחזור על משהו שהוא יודע שהוא לא נכון. עכשיו תראה, דיבר קודם הלל גם על עניין הקורונה, אם תהיה עכשיו עלייה בקורונה, אנחנו נראה פה שינוי בכל המפה הפוליטית. הסקרים שנותנים לנתניהו, ראיתי אתמול עוד סקר, 28 מנדטים, תרשה לי לפקפק באמינותם של כל הסקרים, לא רק הסקר מאתמול, באופן כללי, כן, גם מה שאנחנו רואים. הסיפור עם גנץ הוא מאוד קריטי, כי יש תחושה שגנץ, תראה, צריך גם לומר, אנחנו לא יודעים מה גנץ יעשה ביום שאחרי, יכול להיות שסינתו ללפיד היום יותר גדולה מסינתו לנתניהו, וצריך לקחת את הדבר הזה בחשבון. וצריך לראות גם מה השמאל עושה לו, זה, אתה יודע, זה עינוי מתמשך מה שהשמאל עושה לו אחרי קרב היריות השבוע. האם בסופו של דבר, כן, האם בסופו של דבר הוא לא ישנה את השמאל יותר מנתניהו, ואת יודעת מה? סיכוי לא רע, כי אין ספק שהשמאל יודע להתעלל קצת יותר כואב מהשמאל. כן, טוב, אתה יודע מי איתנו? תמי שינקמן, כן. איתנו עכשיו, תמי שינקמן, שלום, יועצת אסטרטגית. שלום, שלום וברכה. טוב, ומה נתחיל? יש לנו נתניהו, יש לנו בנט, יש לנו גנץ וליברמן. נתחיל בנתניהו? בואו נתחיל מנתניהו היום. מה שנקרא קישור אקטואלי מדהים, בהגעתו מה שנקרא לישיבה עם מסכות על פניו, או יותר נכון לחלוקת מסכות לקראת פורים, ובאמירה כולם מתחזים, זה מה שנקרא צעד שיווקי מדהים, מתחבר מאוד מאוד לאקטואליה, וכמובן בעניין הזה יש לו גם את היכולת לבוא ולהסביר עד כמה הוא נשאר רלוונטי כל הזמן הרבה מעבר לאחרים. זאת אומרת, כשהוא נשאר במודעות בצורה כזו או אחרת, זה לא משנה מה, אם זה פעם אחת החיסונים, ואם זה פעם אחת לצורך העניין פגישות כאלה ואחרים, ומסיט את הדיון ממה שגדעון סער רוצה כמובן. כן, השאלה אם עכשיו, תראי, לפני חודש זה היה לי ברור שהוא לא כל כך מצליח להכתיב סדר יום, וגם היינו מאוד רחוקים מהבחירות. היום נתניהו מצליח להכתיב סדר יום? תראי, נתניהו עושה תרגילים מאוד מאוד חכמים. הוא לא נענה מה שנקרא לדרישות האחרים. מה זה אומר? לצורך העניין, אם גדעון סער ראה שהוא רק מתייחס ליאיר נתניהו כל הזמן, ולא מתייחס אליו, אז הוא מנסה... יאיר לפיד, לא יאיר נתניהו. יאיר נתניהו זה מישהו אחר. יאיר לפיד, סליחה, סליחה, טעות שלי. כן. נכון. ניתת פה. ויחד עם זה, הוא לא מתייחס מה שנקרא לגדעון סער, אז גדעון סער מנסה לאגוף אותו בעניין מה שנקרא סגן במשרדו, שהלך ובוחר כאילו להיפגש עם הפלסטינאים. כן. יופי. אבל את יודעת, זה מזכיר לי כל פעם שטריק אחד לא חוזרים עליו פעמיים, ואת הטריק הזה כבר עשה מוטי מורה לפני הרבה מאוד שנים, כשהוא עשה את קמפיין פרס יחלק את ירושלים, האמינו. אנשים האמינו. כאשר גדעון סער מנסה לבוא ולהגיד, או לאיים, או להפחיד, בעניין של הקמפיין הזה, כביכול, כאילו מאחורי גבם של אותם תושבי מדינת ישראל, בנימין נתניהו עושה עסקים עם הפלסטינאים למיניהם, זה לא באמת עובד. אז למה הוא באמת עושה את זה? כן. האם הוא עושה את זה רק בשביל הדבר הזה? אז הוא עושה את זה בשביל שני דברים. ראשית, שבנימין נתניהו התייחס אליו, מה שאומר שבאופן אוטומטי, מי שעדיין קובע את סדר היום זה בנימין נתניהו. אוקיי, עכשיו מרימה לי להנחתה, כי נתניהו כן התחיל להתייחס ללפיד ובנט בשבוע האחרון, גם השלטים, גם בקמפיין בסרטונים שלו. הוא אומר הצבעה על גדעון ובנט, כמו הצבעה ללפיד. השאלה שוב, אם זה לא יכול גם להעצים את אותם יריבים פוליטיים. תראי,
נשאלת השאלה באיזה טיימינג עושים דברים. טיימינג בקמפיין הוא אחד הדברים החשובים ביותר שצריך לדעת לעשות את זה. בנימין נתניהו מחשב את הזמן שבעצם נותר לו עד לתום או יום הבחירות עצמו. כשהוא מתייחס, הוא בעצם מתחיל לשתות בקש את הקולות שבעצם הלכו ממנו. זה לא סתם שהוא פתאום מתחיל להתייחס לתוך העניין לבנט, ותראי באיזה הקשר, כי בנט מזגזג. אם פעם בנט הצהיר, אני לא מחרים אף אחד, אני לא עושה חרמות, והיום הוא כבר יוצא בהצהרה שהוא כן לא יישב עם יאיר לפיד, אז רגע, אז מה זה אם לא חרם? רגע, רגע, אני חייבת להסתכל על המשפט כפי שהוא. הוא לא אמר אני לא יישב עם לפיד, הוא אמר אני לא יישב תחת לפיד, ואני רואה פה הבדלים משמעותיים בניואנס הזה. באמת? אני יודעת מה אנשים שומעים. כן. אני לא שמה על קוטו של יהודת בקמפיין, לא חוזר באופן סיסטמטי שוב ושוב ושוב על אותו מנטרה, אז הכל שאתה רוצה לקלוט. מה אני קלטתי? קלטתי יאיר לפיד בתמונה. עכשיו, מבחינתי, באמת, יאיר לפיד לא בתמונה. אז אם יאיר לפיד לא נמצא בתמונה, מי נשאר בתמונה? נשאר בנימין נתניהו. תמי, אני חייבת לומר לך בעניין הזה, בנט רואה את עצמו ראש ממשלה, או לפחות ככה הוא אומר, אני לא מאמינה שהוא מאמין לעצמו, וגם גדעון סער אומר שהוא רואה את עצמו ראש ממשלה. משהו פה לא מסתדר עם המציאות, וכשבנט אומר, אני לא יישב תחת לפיד, אז אני שומעת שיכול להיות פה איזושהי קונסטלציה, אני שומעת, בשמיעה המוזיקלית שלי, יכול להיות קונסטלציה של רוטציה, יכול להיות זה, כי האמירות רק לא נתניהו, לפחות מצד גדעון סער ולפיד, הן יותר גדולות מהכל, בראייה שלי. תראי, הזגזוג בקמפיין הוא נורא מהותי. למה? מכיוון שברגע שאתה מזגזג ואתה אומר משהו אחד, ואז אתה מעביר את המסר השני, אבל אין לך מספיק זמן לחזור עליו, וחודש זה לא מספיק זמן כדי להטמיע בתודעה הציבורית. זה לא מספיק, מה שנקרא, יכול לגרום לכך שאנשים יאמינו לך. עכשיו, המהות של קמפיין זה בעצם סוג של אמון. למה למשל ליברמן, גם אם נניח הוא לא רואה את עצמו כאיזשהו מישהו שהולך לכבוש את רשות הממשלה, כן. הוא רואה את עצמו כמליך המלכים. למה הוא עושה את זה? מכיוון שהוא חוזר באופן קונסיסטנטי על האמירות שלו. ולכן הם הספיקו להתאמע אצל מה שנקרא קהל השומעים שלו וקהל האנשים שלו. אגב, מה דעתך על הקמפיין של ליברמן אפרופו? תראי, זה קמפיין סופר. שמדבר מאוד בפייס שלו, לא רק בפייס האמיתי שלו, אלא לכל אותם תתפלי תל אביבים, או כל אותם אנשים שאומרים, רגע, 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 אני עדיין רוצה סוג של ימין, לייט, אבל אני רוצה את החרדים מחוץ לעניין. אז קמפיין ההפחדה שלו הולך חד משמעית אל החרדים. אם תשימי לב, הוא אומר את זה בצורה מאוד מאוד סיסטמטית. הוא גם חוזר כמובן ואומר, אני לא יישב עם בנימין נתניהו. עכשיו, מה בעצם, לאן הוא פוזל? הוא פוזל לאותם אנשים שאומרים, אני לא רוצה את ביבי נתניהו בשלטון, אני לא רוצה את החרדים, אחד משמעית ישפיעו על איך שההנהגה תתנהל, ואני כמובן, בנוסף לזה, גם לא רוצה באיזושהי צורה להיות בצד של השמאל של המפה. כן, אני טוב. אני רוצה לייט ימין. תמי, את קוראת לזה קמפיין הפחדה, אני יכולה לנסח את זה קמפיין צנאה, כי אני לא רואה את זה אחרת פשוט עם ליברמן. תראי, קמפיין צנאה זה מושג, את יודעת, רגשי. כן. אני מדברת, זה בדיוק מה שצריך נורא נורא להעביר. האם אנחנו מעבירים צנאה, או האם אנחנו מעבירים מהות? עכשיו, אני חושבת שליברמן עושה בשבועות האחרונים צעדים נואשים כדי להוכיח שהוא לא נגד מה שנקרא המגזר החרדי בכלל. זה לא נראה ככה, אני חייבת לומר. אולי הוא מפשל, כי זה ממש נראה קמפיין שהוא ממש שנאה, גם אחד שהדמויות מוצגות, גם איך שהוא מדבר אליהם, גם הסלוגן עצמו, די לשלטון החרדים. אבל זה בדיוק העניין. כן. העובדה היא על מי בעצם הוא פועל, ולמי הוא בעצם מפנה את האמירה שלו. את יודעת, קמפיין שנאה יכול להתנהל בכל מיני רמות. זה מתחיל מהערבים על הגדרות, לצורך העניין, וזה נמשך בין ההתפלגות
בין השמאלנים והימנים וכו'. זה כבר לא עובד. לא עובד. טוב, הייתי אומרת שזה ממשיך לשטוף לנו את השיח בסוף, אני ארדוף את אנשי חב"ד, יורים לי בגב, כל האמירות האלה. תמי שינקמן. ובגלל זה יש מיוס מאוד מאוד גדול מהפוליטיקאים, זה לא פלא. תמי שינקמן, יועצת אסטרטגית, תודה רבה. נשוחח גם בהמשך. תודה רבה תודה, גם תודה. לכם. וחג שמח. לך. גם לך. תודה. שלום לעידן רצבי. שלום, שלום. פוליטוק. פוליטוק. פוליטוק, פוליטוק. פינת הטיקטוק שלנו והסטוריז. כן, כן. מה נשמע? ארי, אתה מכיר את עידן? עושים פה... מהטלוויזיה? רגע, אמרנו אם עידן חוזרים לקשת, אז... אתה לא שמת כלום, אני שמתי לב. אני, כן. טוב, מה קורה השבוע? מה מצבנו השבוע? הרבה דברים, הרבה דברים. פינה עמוסה. אופה. והרבה דברים מצחיקים. יהיה לנו קצת זמן לפורים בסוף, זה גם יהיה אחלה. כן. אפשר להתחיל. קדימה, יש לנו סרטון נתניהו לדעתי, נכון? כן. מתחילים. אז מה, זה עלה בסטורי של נתניהו. זה עלה בסטורי של נתניהו. יאללה, בואו נראה. אכפת לכם להכין כמה מנות. טוב, מה אנחנו רואים פה? טוב, קודם כל מה שאנחנו רואים פה זה, אתה נראה לי בחור חריף, זה כאילו, אתה מקבל איזה, זה שניים מכרטיס אחד, גם סטנדאפיסט וגם ראש הממשלה, אבל כאילו, הקטע הזה של, אתה נראה לי בחור חריף, למי נראה לכם ביבי נגיד אמר דבר כזה? שואל אתכם שאלה. אני חושב שנגיד לגנץ. לגנץ. גנץ אמר לו, אני רוצה לקרוא את ההסכם על הרוטציה. אתה נראה לי בחור חריף, אחי. תקרא את ההסכם. תקרא. אבל שמתם לב שכזה ביבי כזה השתלט על הפלאפל, נכון? בא לקח מנות, ילדים וזה וזה, הוא שלם. אז מה אתה תסתכל על הסטורי? אמר, בנה. מה קורה שם? הוא ביקש הוצאות, תראות מה זה, ביבי אלו, נשמה, שילמתי בעל פה כפרה, אז תתקדם. מה קורה שם? טוב, יש לנו נתניהו בטיקטוק, הוא העלה, מה? רגע, אבל יש לי עוד משהו להגיד לסרטון הזה. קדימה, נו. לא יודע אם ראיתם בסוף, אז ביבי מסיים, הוא אומר שם שני דברים. קודם כל הוא רומז, הוא אומר, באתי לעזור לשולמנים, שזה קצת רמז לבנט. ודבר שני, מה שהוא אומר, הוא אומר, אני מסיים את הפרויקט של החיסונים, ואז אני עובר, אני מתלבש על הפרויקט הבא. במילים אחרות הוא רוצה להגיד, סיימתי עם החיסונים, ועכשיו אני מתלבש על הפרויקט הבא, שזה לשתות את המנדטים של בנט. זה הפרויקט הבא של ביבי. אבל דרך פלאפל, דרך פלאפל. כן, שם. לא, סתם, האמת, אני אגיד עכשיו ברצינות, רגע, נתניהו היחיד, ואני חושבת שאמרנו את זה כבר. כן. שגם ברשתות החברתיות שלו באמת מתחבר לציבור, מגיע לפלאפל, מגיע, עשה סיור עכשיו ב... אני חושב שגם יש משהו בצוות של נתניהו שיודע להתאים את המדיומים השונים למדודה. יפה, הרמת לי להנחתה. בואו נראה את הטיק טוק של נתניהו מהשבוע. נתניהו בשלג, בואו נראה. דקה של כיף בשלג הירושלמי, וחוזר לעבוד למענכם, סביב לשון. תקשיב, אני לא יודעת אם אי פעם אנחנו יכולים לראות מנהיג בסדר גודל של נתניהו משחק בשלג. זה לא להאמין, האמת, אני כאילו, אלפי תגובות, אלפי תגובות יש לסרטון הזה. כן. ובכלל, כאילו, אתה קורא גם את התגובות אצל ביבי, אתה רואה את התגובות אצל האחרים, נגיד, 10-15 תגובות, אתה רואה את התגובות אצל ביבי, אלפי תגובות, זה נראה כמו חינה מרוקאית. נשמה, כולם מברכים אותו שם, אתה שם איזה מישהו שמע לו, בשם רבי מן עבר אמר לנס, השתבח שמולד, ביבי, השם מברך אותך, וכולם כזה, אמן, ביבי, השם ישמור אותך, השם ישמור, כולם מברכים אותו. עכשיו, אני חושב גם, כאילו, אני אומר לעצמי, כאילו, על מי ביבי יכול לזרוק את השלג הזה? מי נמצא בצד השני? מצלמה. על מי הוא זורק ומה הוא זורק? גדעון סער. לא, על מי הוא זורק ומה הוא זורק? אני, כאילו, יש לי כמה אופציות. אחד, יכול להיות שהוא זורק על מנדלבליט, האישורים המושחרים. שתיים, יכול להיות... האישורים המושחרים. יכול להיות שתיים, שכאילו, הסרטון הזה בכלל מוכן לדקה אחרי המתגמים, שאלקין יראה שתקווה חדשה יורד לחמש המנדטים. ביבי כפרה, אני יכול לחזור. טוב, דרי? דרי? פעם ראשונה. ארי, אתה תאהב את הסרטון הזה. פעם ראשונה. דרי, כפי שאנחנו לא רגילים לראות את השר דרי, זה אגב טיק טוק של צעירי ש"ס. כן. יאללה, בואו נראה. הכהן הגדול, אדום מעודד לא ניפול, וזועק, וכל כך. שס! מחבי המסור, מסיקי התורה, מזהירים עשרה, וכמה!
נחמד, דרי. את יודעת, כאילו, אנשים לא מבינים מי זה הזמר. את יודעת מי הזמר אם ישר את הג'ינגל? לא. אלי ישי. אמיתי, אומר לו... אופה. אמיתי, אני רוצה לחזור לשאלה, קודם כל תתחיל בתור זמר הבית, ואחרי זה אנחנו נדבר. אופה, הבאת אחת איתה לך את התורה. אבל ראי, את רואה, דרי מתרגש. דרי... מתי פחונה שדרי התרגש? לדעתי, פעם אחרונה שהוא התרגש, זה היה מתי שהוא נתן ערבות לגנץ על הרוטציה. והוא כבר, אני מתרגש ממש. כאילו, באמת, אבל נגיד... כבר שכחנו שהוא נתן לו ערבות על הרוטציה. כן, זה כל הקטע, כולם שוכחים מזה. אבל אני מנסה לחשוב, כאילו, ממה אריה דרי עוד יכול להתרגש? ממה? חוץ מהשקופים והכל, ממה יכול להתרגש? מה? תן משהו. אז אין לי משהו, אין לי רגע משהו ספציפי, אבל דרי הוא מנהיג רוחני, מעבר למנהיג הפוליטי, יש בו מטען רוחני גדול מאוד, ואם הוא היה קצת מוציא יותר מהדבר הזה, אפילו סתם בשירה, התפילה וכדומה, אוי, לטיפ לקמפיינרים. היית רואה אותו אף. נכון. טיפ לקמפיינרים. נכון, אבל תראה זה כאילו, אני בקטע כאילו הפוך על הפוך, קטע הומוריסטי, אז אני חושב שכאילו, ממה אריה דרי יכול להתרגש, נגיד שהוא ראה את החתימות של גפני, ליצמן, ליברמן, אלי ישי ומנדלבליט, על מה? על הבלוק של נעמות לימין. תראי לך, פתאום הוא רואה את זה, הוא מתרגש, לא? או שמראים לו, גינו, 10 מנדטים בסקר, ועוד 3 מנדטים שקופים כאלה שבפוטנציה כאלה. יש מצב. יאללה, חברים, הסרטון הבא של נפתלי בנט? ראש ממשלת הסקרים. קדימה, בנט. טוב, זה נפתלי בנט, והבן שלו איתו, צריך להגיד, הבן שלו הוא, זה נקרא טיקטוקר. טיקטוקר, כן. הוא שיעת טיקטוק. מי שלא יודע, אגב, זה נפתלי בנט, מחבר רב המחר. אם הקורונה תדפוק לכם בדלת, תגידו לה לא תודה. וקראנו את הספר של נפתלי. כן. הכל בסדר. אבל מה הוא אומר שם? I don't want to close my eyes. מה זה אומר בגדול? כאילו מי שלא יודע אנגלית, זה אני לא רוצה לעצום את העיניים. ולמה הוא לא רוצה לעצום את העיניים? אתם יודעים. כי המנדטים בו. כי הוא ישתה לו את המנדטים, ביבי. מה אתם רוצים? בגלל זה הוא לא רוצה. אבל תכלס, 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 כאילו אני מסתכל על השיר הזה, זה לא השיר שמתאים לבנט, נכון? אם הוא החכם, בנט, אני מציע לך דבר אחד פשוט. בפעם הבאה, תשים כזה ציור של כתר למעלה, ובקום, I don't wanna close my eyes, תשיר, משתגע כבר מלך להיות. ואז ביבי יענה לו, you don't wanna close your eyes. אבל נכון, כזה ביבי כזה, בנט כזה עכשיו אומר שאין מצב, גם הוא מסמן לו בסרטון, אין מצב שעכשיו הוא ישתה לי את המנדטים, נכון? כן. אבל ביבי חכם. הוא אומר, נפתלי, היי, תראה ציפור. כל המנדטים, הלך המנדטים, יאללה, בואו נעבור לאחורי. אבל בנט הוא הפוטנציאל הכי גדול בטיקטוק, אישיותית. האמת כן, יש את ביבי, שהוא חזק, לפיד חזק. לא אישיותית, בנט, אחי זה... הוא קצת דרמטי. אחי, גם תסתכל, תראה את הכל, סגור אותי לוקח, רגיל, הוא לא מתאים את עצמו למדיום. שחרר, אחי. יאללה, חברים, אלי אבידר, בואו נראה. אופה. גבר. אביגדור ליברמן במילה אחת. אביגדור ליברמן במילה אחת. אחד שאפשר לסמוך עליו. זה הטיקטוק של ישראל ביתנו. זה, גם, תראי, קודם כל לא, זה הסטורי של ישראל ביתנו. סטורי. האמת, הם גם טובים, הם גם עושים הרבה דברים יפים. כאילו, ואני חושב לעצמי, כאילו, אלי אבידר, הוא אמר גבר. זה מפחיד קצת. כן, קצת מפחיד. הוא אמר גבר, נכון? כאילו, רק כאילו, התקילו אותו, אמרו לו, אלי, יש סרטון, תגיד מהר משהו אחד, מילה אחת, אלבין ליברמן. והוא אומר, רגע, אין הישגים, אין זה, הוא לא אישה, הוא גבר, הוא גבר. אבל תארו לכם, נגיד, הוא שואלים אנשים אחרים על ליברמן. דוגמה. נגיד היו שולחים את זה לאסמאעיל הנייה. אסמאעיל הנייה, במילה אחת, עלי במן, או שתי מילים. אכל מלא. מבלף. אכל מלא, אכל מלא. טוב, יש לנו גם, איפה היה איציק שמולי השבוע? תספר לנו. שבוע שעבר. איציק שמולי, בוא נזכיר. הראינו, אני חושבת, לפני שבועיים. כן. שהוא היה בספארי. הוא היה בספארי עם בת יענה, נכנסה... מה יש לנו על איציק שמולי הפעם? בואו נראה את הדברים. אוי, טן קפץ להגיר בוקר טוב. תקשיב, איציק שמולי זה חידה בעיניי. נכון, הוא לפני לא שבועיים וחצי אמר שהוא מתפטר מהממשלה. הוא רק מטייל. ומאז הוא עדיין בממשלה. לדעתי בחפשש. אמיתי לגמרי. הוא בחפשש. הוא בממשלה. הוא עדיין יושב בממשלה. אתם זוכרים את הסיפור? מרב מיכאלי אמרה לו, תפרוש מהעבודה, טטטי, טטטה. הוא עדיין... פרש מהעבודה ולא מהממשלה. הוא עדיין בממשלה, לדעתי הוא עדיין חבר עבודה גם, אין פה... פרש מהעבודה, בוא לך לספר עם צלם חיות, אז כאילו סבבה. טוב, מה, נעבור קצת לליכוד? כן, תמונה מגניבה, מגניבה. ניר ברקת, קדימה. וואי, אחלה ניר ברקת, יפה. טוב, מה אנחנו רואים? כן, אני לא יודעת. אז אני אגיד למה אנחנו רואים פה. אנחנו רואים פה... האמת שאני לא יודעת מה אני רואה פה. סחי. אנחנו רואים פה שני דברים. מישהו שיש לו סיכוי להיות שר אוצר באמת, וניר ברקת. וואי. לא, איך אתה מסבך אותי כל פעם? תראי את התמונה. לא, לא, זו תמונה... היא לא קצת קריפית? ראית את הקלשון? היא קצת קריפית. אני ראיתי את זה לדעת שאני שמע, כאילו, תרשום מעל גיל 16, ניר. אבל ראית את הבובה, הבובה קשורה. כן. הבובה קשורה, ואומרת, ראית, שמה לב? בפנטזיה שלכם, מי נראה לכם
ביבי, ניר ברקת, אתה רוצה שזה יהיה. אני אומר ישראל. אני לא רוצה להאמר. אני אומר ישראל, כדאי לקשור אותו פה, זה החלום שלו בסופו של דבר, עצמי. טוב, עוברים לחזאי של... הכוכב. לחזאי של... יש הרבה כוכבים בליכוד, הרבה כוכבים. אקוניס, קדימה, בואו נראה. אקוניס. כן, כן. צריך להגיד, זה הסטורי של אקוניס. כן, של אקוניס. מה, הוא מתעסק במזג אוויר בליכוד. לא, אני כאילו, אני בכלל, בכלל שאני רואה את הסטורי של אקוניס וניר ברקת, אני אומר, זה כאילו, יש משחק כזה. ביבי, מה אני עושה היום בקמפיין? אז הוא אומר לו, אלף, שין, סטופ, שלג, צלם לי שלג אתה. גם מה הקטע שאתה רושם שם, נשמה, משרד שיתוף פעולה אזורי, כאילו, עם כל השיתוף פעולה האזורי הזה, כל האזורי הזה בסוף, לא צריך אפילו לצלם את השלג, אולמוס, הוא לא צריך לשלם, אז מה אתה מעלה את זה בכלל? טוב, יש לי עכשיו הפתעה בשבילך, אתה רוצה לראות? הפתעות. קדימה, חברים, הפתעה, קדימה, פורים, קדימה. אופה! הנה מירי. טוב, צריך להגיד שזה פורסם כבר לפני איזה שבועיים, שמרתי לך את זה לפורים, זה... הנה מירי. קריאת מגילה, מירי רגב, התחפשה. מה שאתם לא עשיתם, חברים. אני רציתי איתך, אבל כאילו זה... אני יכול להגיד משהו על התמונה הזאת? כן. כאילו איזה... בסדר, כן. קודם כל, הנה מירי, כאילו איזה... ביבי, אני יכולה לצאת מהמחבוק. כן, אבל רק אם... לא, מירי, לא במחבוק, בואי לי. עידן רצבי, תודה רבה שהגעת לנו פוליטוק. נמשיך גם בשבוע הבא. יאללה, בכיף. וואי, היה מצוין. אתה אוהב, אה? אתה אוהב? לא. פרט לגמרי. גם, תקשיבי, יש... אבל הוא לדעתי זה סוגר לך, מבטל לך פה את כל הפוליטיקאים, יבואו להתראה אצלך. כן, כן, חסלו אותי אחר כך. יש דברים בסטורי ובטיקטוק של הפוליטיקאים, שזה אוצר. קל. אני, אגב, הם לא טובים בטיקטוק, יש להם עוד מה להישאר. נכון, חלקם, רובם. פרסומות קצרות, מיד חוזרים. טוב, חזרנו, ארי, עכשיו אנחנו בלוק מלא. כן, כן. פשוט הכנו את עצמנו, כן. כי נויה כבר איתנו. והיא אז... ממש באה לייצר. והיא ממש באה, כן. אז נויה מנדל, שלום. וברכה ושלום, פורים שמח. את לא מחופשת, נויה. ואנחנו מחופשים. אני, רגע, שנייה, באמא שלי הייתה, היה לי פה כתר. לא מוצאת אותו. תגידי, נויה, טוב, נגיד את סטנדאפיסטית, למי שלא מכיר, ולא נראה לי שהרבה לא מכירים, אבל בכל זאת, תגידי, איך מתארגנים עם כל הקורונה הזאת ופורים? איך זה עובד ביחד? בונה, תקשיבי, זה מאתגר ברמות גבוהות, אבל השנה הזאת היא הכי מאתגרת שיש, בעיקר לנו הסטנדאפיסטים, שתקעו אותנו במשבצות, במקום לצאת לאוויר העולם, לעמוד, לדבר, לרקוע ברגליים כמו שאני אוהבת, אני מוצאת את עצמי, בואכה פורים, יושבת בבית ואומרת לעצמי, מה יהיה? נו, אז מה, איך אנחנו באמת... תראי, קודם כל אני חייבת להגיד לך יערה, מבחינתי, כן. ועכשיו אני לא צוחקת, יש רגע שגם אנחנו סטנדאפיסטים רציניים, ואני רוצה להגיד לך, מבחינתי, פורים שעבר עוד לא עבר, סליחה, נשארנו עם המסכות, הרעשנים כל הזמן בבית, משלוחים לא מפסיקים להגיע, ואנחנו בנהפוך הוא אחד גדול. כן, במקום אלכוהול עד לא ידע, אלכוהול בפורים, יש לנו אלכוהול ג'לד צמוד לידיים. זה מה שאני חושבת. אני חושבת שעד לא ידע, זה בדיוק מתאים, כי אנחנו באמת בעד לא ידע. אף אחד לא יודע. תגידי, איך עוברת תקופת הקורונה? נו, תספרי לנו משהו. תראי, קודם כל אני רוצה להגיד לך שאני נכנסתי עמוק לתוך הזומים, ואני כל הזמן פה, כאילו, תחשבי שאני באמת הרבה שנים על הבמה, נוסעת רחוק, חוזרת רחוק, כביש 6 זה היה הבית השני שלי, ופתאום אני נכנס לדלת, אני אומרת להם, חבר'ה, הופעה בירוחם, סוגרת את הדלת ואני בירוחם. את מבינה מה שקרה פה? ובכלל הקורונה הזאת מטריפה את המערכת. הנה, הבת שלי השבוע אומרת לי, אמא, נראה לי יש לי חום. אמרתי, הלכתי לסופר, תמדדי חום, מה את רוצה ממנו? אני קשורה, למה? מה אני רלוונטי? כבר שכחנו מה זה שאין מודד מד חום בכניסה לסופר, זה באמת, זה כאילו עולם אחר. ממש, אתה בא למקום, אתה מחפש איפה למדוד את החום, נכון? בהתחלה עוד היינו בלחץ שיהיה לנו חום, עכשיו זה גם עבר לנו, כבר אנשים אדישים, אבל אני חושבת באמת עכשיו ירן, לא צוחקת איתך, רק אני ואת פה, נכון? רק אנחנו. יש פה אינטימיות. כן. לדעתי לבן שלי יש קורונה. אוי ובוי. לא עלינו. אני אסביר לך. כן.
מה התסמינים? אם הוא מסוגל לשבת בחדר המסריח שלו, שעות על גבי שעות, ולא להיחנק, יש לו את אחד הסימפטומים. לדעתי, ואם תראי איך הוא מתלבש, תביני שגם טעם אין לו. אין חוש ריח. ארי, תן לנו פה משהו. אני מתמוגג מהדיאלוג, אתה עשה את זה נהדר. אתה ראית? מה, אתה סתם שם צופה ומשקיע? לגמרי, כן, כן, אני... אני חייבת, אתה שומע? אני חייבת להגיד לכם שזה נדיר שאני מנהלת דיאלוג בזום, כי אני בדרך כלל עומדת מול קהל על מיוט, מדברת את חיי, מדברת, לא שומעת צחוק, לא שומעת, איזה הברקה הייתה לי השבוע? נו. כי הופעתי באזור ירוחם, למקום שקוראים לו מרחב עם, כן? לנשים ברתמים ומרחב עם, כן? כן. מהבית, כמובן. ופתאום יצא לי יציאה שממש אהבתי, שאמרתי להם, זה בסדר, אני רואה את הקולות. אז אמרתי, למה זה בא? מה? ככה אנחנו צריכים להתנהל, לראות את הקולות. נויה. אז אמרתי להם, אולי כי אתם גרות במדבר, אז מהר סיני ומהיומה... עשית לנו את החיבור. תגידי, נויה, נויה, קצת חיסונים בכל זאת, את יודעת. אני רוצה להגיד לכם שאני לא מבינה למה אתם באולפן ולא כרגע באלקנה איפה שאני גרה, כי יש היום הפנינג חיסונים אצלנו ביישוב. מה, מחלקים פיצות? לא תקשיבי, מגנטים. מגנטים. די-ג'יי, קפה. בזריקה. נו, תגידי לי, איפה את רואה כזאת זריקת עידוד? תענוג. נויה, את אוהבת יותר לאלתר, ככה מתוך הסיטואציות שקורות, או לבוא מוכנה מראש? וואו, שאלה מצוינת. תראה, קודם כל אני המון מאלתרת. רוב ההופעה שלי מאולתרת. מאז ומתמיד, אני בחיים לא כתבתי טקסט על נייר. בכל שנות סטנדאפסטיותי, כי יש בי משהו באנרגיה כשאני רואה את הקהל ואת האינטראקציה עם הקהל, אז מתחילים לצאת לי הדברים המצחיקים. וכשאני יושבת בבית מול המחשב ומול עצמי, לא יודעת, זה לא כזה מפרה, לא תמיד נותן אנרגיה. כן. אז הרבה פעמים הדברים מאוד מולתרים. מה שמצחיק אותי, אם אפשר, לציין שהרבה פעמים כשאני מופיעה על במה ויש אלתורים, אני לא זוכרת מה הלתרתי, וזה מבאס אותי, איך כל הדרך משקש. מה אמרתי שם? זה היה כל כך מצחיק וזה. עכשיו תצחיקו, יש לי פה ליד הזום דף ועט. היי. אז למשל, שאמרתי השבוע, רואים את הקולות? אמרתי, איזה מזל, ישר רשמתי לי את זה. נויה מנדל, ארי, אנחנו צריכים להיפרד. למרות שכיף לי. לגמרי, והיה מתבקש לגמרי שהיא גם קצת תצחק על התחפושות ש... במקרה הזה לך בחרת מצוינות, ולי קצת פחות, אבל... תשמעי, נויה, אני רוצה להגיד לך משהו, נויה. אני בטוחה שאני מגישה היחידה פה, שתגחיך את עצמה כפי שאני אקחיך את עצמי, אבל אני, מה שנקרא, מפרגנת. יערה, זה מהמם לך. פורים זה חג, זה חג שאנחנו צריכים להשתתות, וזכינו. תקשיבו, את שומעת היום האחיינית שלי, עכשיו אחותי סיפרה לי, האחיינית שלי התחפשה לקור כלבים. מה עשתה? איך, כן. הייתה נראית עם קור, ולקחה את הכלב, כי הוא הכלבים, והיא הקור. הממה השומר... נויה מנדל, אנחנו חייבים להיפרד, אנחנו רוצים לחזור גם בעתיד, אבל. תודה יקירתנו, תודה רבה. תודה, חג שמח. ארי, חג שמח. חג שמח, יא. וחג שמח גם לצופים. מלא שתייה, נכון? אתה לא יודע. כן, אבל אני בלי מסיבות. למי שחוגג. תודה לכם, לצופים ולצופות, וחג שמח לכולכם. תודה שהייתם איתנו. מחר יהיה כאן זמן כנסת עם נווה, אני אחזור ביום ראשון, זמן כנסת בשעה 16:00. תודה.